ביטוח הנסיעות Go Travel מבית הכשרה משלם לכם תביעות ישירות לבית גם במקרה של איחור בהגעת הכבודה. כוכבית 8811 Go, מבית הכשרה, חברה לביטוח בעם, כפוף לתנאי החברה והפוליסה. 103 FM עכשיו בדיגיטל של 103 FM בן וינון. בקיצור, אחת, איך היה במשפט? מה קורה? מה הולך? הייתה חוויה, חוויה מאוד מעניינת. כן. בכלל להיחשף לנתניהו ממרחק של מטר לאורך שעות. ואחרי שהרבה מאוד שנים המסכן הוא הוגלה, לא יכול לפגוש לא אותי, לא את דרוקר, לא לדבר, לא כלום. פתאום, בום, אנחנו איתו באותו חדר. מעניין. כן. בוא נאמר שהצלחתי לזהות בשעתיים וחצי שהעורך דין שלי רז בן דור חקר אותו, פה ושם מילים שאינן שקרים. אבל זה כבר להחלטתה של השופטת. מה שכן, לא יודע אם אתה מעודכן, היא בסוף האירוע הוציאה את התקשורת והמליצה שוב לצדדים לנסות להסדיר את זה מחוץ לכותלי בית המשפט. ואנחנו ננסה. אני כבר ניסיתי, אבל ננסה שוב. מה הסיכוי שלך במשפט? אני לא רוצה להיכנס לזה, אני... בוא נגיד, לא, אני, הייתי מדבר איתך על זה חופשי, אבל השופטת ביקשה להסדיר את זה, אז אני לא רוצה לעשות עכשיו סתם, אבל בוא נאמר שהוא טען אתמול שהוא לא יודע, השם היחיד שהוא יודע מצוות התביעה נגדו זה אחת בשם, ואז הוא רגע, הוא ניסה להיזכר, יהודית. הוא לא יודע ליד בן ארי, הוא לא יודע שיהודית זה יהודית תירוש, לא יודע כלום, הוא לא ידע שמיקי זוהר קידם חקיקה, הוא לא ידע שעמית מררי נשואה ליאל ינון, הוא לא ידע שפרסומים ענקיים בגלובס שהיא תהיה כנראה, שום דבר הוא לא ידע. זה מצטרף לעוד מיליון דברים שהוא לא ידע, אבל לא משנה, תשמע, בסופו של דבר זה בכלל לא היה סיפור שלי. הוא טבע אותי על סיפור שהוא לא שלי, הוא טבע אותי על סוג של פרשנות שנתתי לו. אני חושב שהתביעה הייתה מיותרת לגמרי, כל האנשים בסדר, אבל מצד שני אתה תמיד אומר שיתבע אותי, שיתבע אותי, אז הוא תבע אותך. לא, חלילה, זכותות. שתיים. הרי אין משהו, איך אמר פרופסור אומן, שהוא גם אב שקול, אין משהו יותר פוליטי מאשר להגיד לפוליטיקאים לא להגיע לבית עלמין צבאי ביום הזיכרון. אין משהו יותר פוליטי מזה. להגיד לנציגי הממלכה, כולל בן גביר, כולל מי שאתם רוצים, כולל חרדים, אין משהו יותר פוליטי ממה שעשיתם. הכנסתם את הפוליטיקה לתוך ליבו של השכול. כן, אבל זה אתם באופוריה עכשיו. אבל וואלה, כמו שאמרתי לך פעם ואמרתי לך פעמיים, חכו אסתן לשוואי. תבוא תגובת נגד, אנחנו עכשיו סופגים. אנחנו לא שופכים את התינוק עם המים. או יותר נכון, אנחנו לא חוצים את התינוק. אנחנו סופגים כי הממלכה חשובה לנו. ושרים לא באים, ואתם פוגעים ומלבינים פנים של שרים חרדים, ושל שרים מהליכוד, ואתם מבזים אותנו. אבל לכל יהיה מחיר. זה לא יגמר, המציאות לא נגמרת היום. לכל יהיה מחיר, ואתם תשלמו אותו. מישהו כותב לי שהוא מקבל דיבור של אמסלם, החבר שלך, אני לא חושב. חשבתי על זה תוך כדי, נכון? כן. נכון? נכון. וואט, שמע, אני לא חושב. אמרת שזה לא היה... הרגשתי קצת אמסלם. הרגשתי קצת אמסלם. איפה הגורמט? איפה הברייטלינג? אמרת שזה לא... גורמט יש, הנה, נכון, נכון, נכון. לא, איך קורה? על הרולקסים, ואז התברר שיש לו שעון יותר יקר. תשמע, אחד, אמרת שזה לא איום, אבל אם במקרה מישהו חשב שזה איום, אז תשובתנו היא לא מפחדים. שתיים... מי זה? מה זה התרבות הזאת שהבאתם? מה זה? מה זה הדבר הזה? ביום... התרבות שאנחנו הבאנו. כן, מה זה התרבות הזאת שאתם הבאתם? אתה קרויה. סליחה? מה זה? הרסתם את הצבא עם הסרבנות. הרסתם את הצבא. הרסתם את הכלכלה עם זה שהחלטתם שאתם מוציאים כסף ועל... הרסתם את יחסי החוץ ללכת לממשלים בחוץ כדי לפגוע בישראל. עכשיו בקודש הקודשים את יום הזיכרון אתם הורסים. אתם מחריבים את המדינה. מה אתם חושבים? שלא תשלמו על זה מחיר? אין מדינה ואין צבא בלעדינו. מדינת תל אביב מחזיקה את כל הכלכלה פה על הכתפיים, ומי שמסתובב בהפגנות רואה שכל ההפגנות זה צבא. שלוש. אני אומר לך שאני משוכנע שאם אני אקח אותך עכשיו למכונת אמת, ואתה אדם ישר, המכונה תשרף אם אתה תשקר שאתה מוכן ששרים בממשלת ישראל שלא עשו צבא ולא שירות לאומי יבואו לבתי הקברות של חללי צהל וינמו באמת, בפני בגלל שעכשיו השנה אתם החלטתם חוק חדש שלהם. החלטתם לא חוק יקרה. חדש השנה לא כשהם מלימו עתי שנה שעברה הייתה אתה לא צייצת למה לא אמרת כלום על מלימו עתי? לא למה לא אמרת כלום על מלימו עתי?
למה לא אמרת? אתה יודע, אינון, רגע, שנייה, אפרופו אמילי מואטי, הוא כבר צועק את השם הזה 7 פעמים. אמילי מואטי, אני לא יודע אם היא כנראה לא שרתה. אין לי מושג. אם היא מייצגת מפלגה... אז למה לא אמרת כלום? היא מייצגת מפלגה ומצביעים ממגזר משרת. היא לא תוקעת אצבע בעין של אף אחד. היא לא מכנה בשמות את הלוחמים ולא את המילואימניקים, לא אנרכיסטים ולא טרוריסטים ולא נפולת של נמושות ולא לכולה הזה. ולכן היא לא מייצגת את הסנטימנט הזה. זה הזוי. זה היה פשוט שיח הזוי. שיח הזוי. הזוי. חוץ ממך. אינון מגל, אינלטה אותי על הקו כדי לתת לי גם לדבר. מה שאתה אומר פה זה אפל. אפל. אבל לא, מה שאתה אומר זה אפל. ממשלה שמעבירה חוק השתמטות לנצח, חוק יסוד לימוד תורה. ואחר כך רוצה להגיע לבתי הקברות. בבוקר תקלל את טייסי חיל האוויר שבזכותם אתה בכלל נושם, ויש לך זכות בכלל לדבר ברדיו. תודה רבה באמת. תודה רבה. אני אשנה את כיוון התפילה שלי בבוקר למתי חיל האוויר בקריה. לא יקרה. אנחנו בלי חיל האוויר לא שווים שום דבר. אין לך אלוהים, רני רב, אין לך אלוהים. אין לך אלוהים. בגדול, זאת הבעיה. בגדול, מה שמגן עלינו פה, זה לא אלוהים אל הצהר. אלוהים שלי שמר עלינו בבעיה שלנו, זה לא אלוהים אל הצהר. ראינו איפה היה אלוהים, כשהיה צריך שמישהו ישמור עלינו. רני, הזמן שלך עבר. כשהיה צריך שמישהו ישמור עלינו. בלי חיל האוויר לא שווה כלום. טוב. מדינת ישראל בלי הקורא אטומי בדימונה של שמעון פרס ובן גוריון לא שווה כלום. זה מפעל טקסטיל, למה אתה יודע? מדינת ישראל ללא צהל חזק לא שווה כלום. גם... ואם אתה תמשיך עם התפילות, רני, אנחנו נגיע לים מהר רני, מאוד. רני, ואת רני, זה לא ניתן רני, לכם. רני, מדינת ישראל בלי לומדי התורה לא שווה כלום. ברור, תיפגשו בצייטלין בפרטי, זה אחד המשפטים הכי אביליים אי פעם. ובדיוק בגלל המשפט הזה, יש משפחות שכולות שלא רוצים לראות אתכם שם. אנחנו נלחמים כדי שיהיו לומדי... התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו. ביטוח הנסיעות Go Travel מבית הכשרה, המשלם לכם תביעות ישירות לבית, גם במקרה של איחור בהגעת הכבודה. כוכבית 8811. Go, מבית הכשרה, חברה לביטוח בע"מ, כפוף לתנאי החברה והפוליסה.